סלט ולדורף, זה משהו שאני מתה עליו, אני חייבת להגיד לכם. עשיתי לו עדכון קטן לימינו, אבל הבסיס נשאר אותו ולדורף עתיק יומין. הוא מצוין. סלט בן 100 בערך. כל ולדורף טוב מתחיל בסלרי. חשוב שתהיה לכם סכין חדה וטובה. תפוחים. תפוחים אדומים. אני משתמשת בפינק ליידי, ורדרדים אדומים. אפשר בכל סוג שאתם אוהבים. גם אותם, עם הקליפה. אני פורסת דק. ופרסתי ואני חוצה. וריח כזה של סלרי ותפוחים. הוולדורף מתקרב. אני מכינה לו רוטב. כף אחת של חרדל, חרדל דיז'ון חלק. כף אחת של דבש. שתי כפות חומץ יין אדום. ואני צריכה גם מיונז, כמובן, לבד אוף, אני אוציא אותו מהמקרר. שתי כפות של מיונז. ושתי כפות שמן זית. מלח. ופלפל. והדרך הכי טובה לטרוף רטבים לסלט ובכלל, מטרפה ידנית קטנה. עד שאני מקבלת מרקם אחיד, ואני מוסיפה פנימה גם מיץ לימון. מיץ לימון. כף בערך של מיץ לימון, וממשיכה לטרוף. עכשיו, בתוך הסלרי והתפוחים אני יוצקת את הרוטב. ומוסיפה לו, ושימו לב לשדרוג העדכני, גרגרי רימון. יפים. וגם אגוזי פקן, כלופים וכלואים כבר. ומערבבת. תראו כמה שזה יפה. ולצלחת הגשה. אני מעבירה. תראו את הצבעים האלה. תראו איזה יופי. אמנת הרטרו המעודכנת שלי. מוכן.